פירו? אוגי, שלום לך. שלום. כן, זו ממש הפתעה, אבל מדוע לא הודעת לי שאתה מתכונן לבוא? רגע אחד, אפשר להציע לך משהו לאכול? אוגי? מה? עוגיה. עוגיה, כן, אבל אוגי, אין לי עכשיו עוגיות בבית. רגע, יש לי רעיון, משהו הרבה יותר טוב מעוגיות. חבל שלא הודעת לי קודם שאתה בא, אבל אני מקווה שיצא לי כאן משהו טעים. לו היינו יודעים שתתחתנו היום, כבר היום, כן היום, אז היינו אופים לכם עוגה כזאת, עם נרות. לו הייתם מודיעים לנו בטלפון, קצת לפני, בטלפון, אז היינו מכינים לכם עוד הפתעות, ריקודים מושקעים עם קפיצות. הייתם שולחים לנו רק מסרון קצרצרון באייפון, אז היינו עושים לכם כזה סרטון עם אולפן עריכה ומיקרופון. לו היינו יודעים שיהיה אבא פתאום, כך פתאום, משום מקום, אז היינו עושים לכם כזה מופע עם ילדה חמודה ויפה. לו הייתם כותבים איזה פוסט בפייס או גוגל פלוס, זה מה זה בייס, אז היינו עושים לכם הצגה עם מלך בן שיחה ענוגה. המלך ריך דרטור 28. מגניב שהתחתנתם ואתם כבר משפחה, מאחלים באהבה שיהיה לכם עוד אושר והרבה שמחה.